עקבים גבוהים וכחול לבן. כתיבה דוד אדרי. הפקה מוזיקלית אוליבר ונמן. בימוי ועריכה אומנותית גבריאל אדרי. מפיקה ראשית שוטר. תפתחו את הלב, אנחנו יוצאים למסע קסום. ולקטע הבא, אני צריכה את הידיים שלכם מוכנים למעלה למעלה, כדי שתוכלו לעשות מה שאני עושה פה, את הקצף הזה עם הידיים. גם את עם הסיגרטה, מאמי, עכשיו לחבות אותה. חבל שהעקב יהיה ברטוב של העין. אין לי את זה. ידיים! שקלע את התותית. שם נעצר זה. יאללה, סוף סוף זה קורה. די-ג'י, אתה מוכן? Ready, steady, go, תעמיסי! שולה בכפיים! תעמיסי, תעמיסי! מצוין! שתיים! שלוש! אני לא אצפירה ש... איזה אישה קשה! ארבע! תמי כבר! מה אתם עושות איתה? יש לך פה שעובר מכל הבנות זרה, שתוכלי להתחרר. אני רוצה להודות לבורא עולם, שנתן לי את הזכות להיות חברה של כל אחת ואחת מכן. אני אוהבת כל חברה שלי פה, מעמקי נשמתי, ואני מאחלת לכל אחת להיות בריאה ושמחה. לאימא שלי המהממת! Ready, steady, go! תנו לה בכפיים, עוד אחד, עוד אחד, רגע. לא שתיים, אחד מספיק! אמא, אחד מספיק, אמא, אחד מספיק. אני שרופה עליי. חמש, חמש! חמש! אחד, שתיים, שלוש, תחזיק אותה! ארבע, חמש, שבע, שמאלת!
הבת שלך. תחזיק אותה, תחזיק! הוונטילטור כל הערב מסתובב. אני רואה את הוונטילטור מסתובב. יאללה! לכי, תני לה נשיקה. תנו לה כפיים, תנו לה! אימא, לכי תראה לשיקה.